בשירו הנודע משנת 1986, שדות של אירוסים, כתב שלמה ארצי כי כל שיר הוא זיכרון בלתי נמנע. אבל האם הוא גם מתכוון להדחקה? ובכן, ישנם רגעים בהם נזדקת המציאות, לא בבת אחת, אלא בסדק דק, בלתי מורגש כמעט. שגרת בוקר רגילה הופכת לצל חמקמק, ורחוב מוכר נדמה פתאום זר, חשוד, שאינו מאיר פניו כי בשער הימים. בישראל אין זו מציאות זרה לנו. במחליפת צורה, לפעמים זה פיגוע, לפעמים מבט ברחוב, לפעמים רק שקט חריג מדי, ולפעמים זוהי סתם שלווה. אך בחיים כאן אתה לא צריך להיות לא חייל, לא לוחם, לא מוביל דעה ולא חבר כנסת. מספיק רק להיות נוכח, להיות שם. זהו סיפורו של עובר אורח, עד, אדם שקלט רגע אחד, אבל לא יחזור ממנו אותו הדבר. אני מתמודד עם פוסט טראומה שנקראת, למעשה מוגדרת כאלם קרב, על אף שאני באופן אישי לא הייתי בשדה קרב, עוד לא שירתתי בצבא, ואני מקווה גם מאוד שהחוויה הזאת לא תשפיע על השיקול הצבאי שלי. ואני יכול לספר על עצמי שאני אישית מאוד אוהב מוזיקה, מאוד אוהב תקליטים, יש לי אוסף גדול של תקליטים. אני מאוד אוהב ללכת לקולנוע, לראות סרטים, ואני אוהב בעיקר את השקט שלי. אני הייתי נער בן 13, זה קרה בזמן שומר חומות, בשנת 2021, ברחוב אלנבי בחיפה, כשסבתא שלי הייתה מאושפזת בבית חולים. אז אני ואבא שלי ירדנו בתחתית להסתובב בענייננו, וכשאנחנו חוזרים מסידורנו, אנחנו לפתע רואים 3 ערבים שפשוט מתחילים לפנצ'ר את האוטו ולקמת את הפח ולהשחית את האוטו בקיצור. ואני זוכר שהתגובה הראשונית שלי הייתה, למה? מה אנחנו עשינו? למה אני כבן אדם, אפילו לא בן אדם, נער, צריך לחוות דבר שכזה? במיוחד עוד שלא עשיתי כלום, בדיוק הייתה לי בר מצווה, סבתא שלי בבית חולים בערב חג שבועות, מה הולך פה? וזה מה שעבר לי בראש באותו רגע, ולאחר מכן הותקפתי מידי 2 מהם. הגעתי לבית החולים רמב"ם, כאשר יש לי שבר בידי, ועד היום יש לי פלטינות ביד ימין. כן. ואני זוכר שאני לא האמנתי, פשוט למעשה אני עד היום לא מאמין שזה קרה. אבל באמת אני לא הבנתי למה זה צריך לקרות.
חושב שבאופן נפשי הייתה השפעה מיידית. זאת אומרת, אני זוכר שכבר באותו רגע שפונתי לבית החולים הרגשתי שהתבגרתי. לא מבחינה פיזית, מבחינה נפשית. הרגשתי שהתבגרתי, שאני כבר לא אותו אדם תמים. ולמעשה אני רוצה לציין פה משהו מאוד חשוב שיצא לחשוב עליו בהכנה לרעיון הזה. שהיה בתנ"ך אדם צדיק ששמו איוב, ואלוהים רצח את בניו ואת האתונות שלו. וזה גם לי לחשוב למעשה שצדיקים הם, לרוב צדיקים מורנים, הם סובלים בימי חייהם, ואז כשהם מתים אז למעשה הנפש שלהם משתחררת והגוף שלהם נטמן באפר, ואפשר לומר גם אנשים חופשיים, חופשיים מדעת, חופשיים מרצון ומחשבה, אנשים חופשיים. זה בעיקר מה שעבר לי בראש באותו רגע. אחד הדרכים להתמודד עם זה היא בדיוק שזה קרה, אני אסביר. מה שקרה זה ששבועיים בערך, אפילו יותר, סביבות החודש בעצם, אחרי שזה קרה, אנחנו נפתחו בתי הקולנוע. זה בתקופת הקורונה, ונפתחו בתי הקולנוע. ואני זוכר שהלכתי לקולנוע והרגשתי הקלה. אז כן, אני חושב שדווקא ההליכה הזאת השבועית לקולנוע פעם בשבוע, לפחות במשך עברו 4 שנים מהאירוע. במשך 4 שנים, אפילו קצת פחות. בתקופה מאז האירוע, 4 וקצת שנים, בעצם, שהלך הקולנוע להשתחררות, וגם מוזיקה, הקשבתי המון למוזיקה. באותה עת, אני חושב שמוזיקה היא דרך תרפיה מצוינת, להתמודד עם דברים כאלה, ובאמת אני התחלתי לאסוף תקליטים בקצת אבא שלי, וכן, גם התחלתי לראות סרטים שהם הרבה יותר קלאסיים, סרטים שגם עוסקים בטראומה, דוגמת צייד הצבעים, נהג מונית, אפילו סרט ישראלי של זאב רווח שקוראים לו בובה. זאת אומרת, זו הייתה דרך ההתמודדות שלי, כי אני ניגשתי לטיפול פסיכולוגי כמה פעמים, ולא הרגשתי שזה עוזר לי, ממש. החלפתי מספר לא מבוטל של פסיכיאטרים ופסיכולוגים, ולא הרגשתי תועלת כל כך. לא כל כך הרגשתי תועלת. עם זאת, אני חושב שדווקא הקולנוע, האסקפיזם הזה, שאתה רואה אנשים אחרים מתמודדים עם דברים שונים, או אפילו דומים לשלך, זה די משחרר. אתה מרגיש רגוע. אני לא חושב שיש אדם שסובל או מהלם קרב או מפוסט-טראומה שהוא מעוניין לחשוף את זה, כי קודם כל זה מחזיר אותו למה שקרה, וגם לי זה קרה באופן אישי. אני יכול לומר לכם מיד על הלב שהיו מספר מבוטל של לילות שהתעוררתי בזה הכרה, וגם זה הרבה פעמים קורה לך באופן פתאומי. נניח אתה הולך לסופר ואתה קונה, לא יודעת, אתה קונה חלב, אתה רוצה להכניס את החלב לשקית ופתאום קופץ לך פלשבק בממש. זו המהירות שקופץ לך פלשבק לראש, ואתה לוקח קצת זמן להירגע מהפלשבק הזה, אבל אתה כל הזמן מרגיש בתוך האירוע, זאת אומרת לא משנה כמה זמן עבר. והתהליך המסע הזה שאתה עברת להחלמה
ואני יכול לומר עם יד על הלב שאני לא מרגיש כל כך שאני אדם בריא מבחינה נפשית מאז, ושעוד לא החלמתי, ואני לא חושב שאני אי פעם מחלים מזה, על אף מה שאומרים לי המטפלים שלי. אני חושב שבאמת יהיה קשה מאוד להחלים מזה, ואני רוצה לומר לכל אדם שעובר את זה, רוצה לומר, אתה לא לבד. אתה לא לבד. אני מבין מה אתה עובר. אם אתה רוצה לשתף, זה הזמן לגמרי. ואם אתה רוצה לחשוב על דרך להתחיל מחדש ולא לסיים את חייך, אני חושב שבאופן אישי הייתי ממליץ לכל מי שרואה את זה ועבר חוויה דומה לשלי או חוויה שונה משלי באלף אלפי הבדלות, הייתי ממליץ לפנות לערן, שבאמת באופן אישי, כשאשר כמה פעמים רציתי לסיים את חיי, פניתי אליהם בוואטסאפ, התכתבות של כחצי שעה, ובאמת עזרו לי ואמרו לי, אתה לא לבד, אנחנו איתך, אנחנו מבינים מה אתה עובר, בוא תספר לנו עוד. באמת, זה אומנם, יש כאלה שרואים בזה פסיכולוגיה בגרוש, אבל אני חושב שזה די עוזר. לי אישית זה עזר יותר טוב מכל פסיכולוג שהייתי אצלו. ולסיום הייתי רוצה לומר שאני חושב שלאור המלחמה וכל מה שקורה ופעולות איבה וכדומה, אנחנו צריכים יותר להודות לאנשים שהקריבו את עצמם, חזרו מהקרב במעטפת נורמלית לחלוטין, לגיטימית, נורמטיבית, אבל עמוק בפנים הם שבורים יותר מאשר, אני אפילו יודע מה לומר, הם שבורים, קשה להסביר עד כמה הם שבורים. ואני מודה לכם שנתתם לי לשתף את הסיפור שלי, ולסיום הייתי רוצה לומר שבאמת אל תפחדו לשתף את הסיפור שלכם כמו שאני עשיתי. תנו מעצמכם ותקבלו בעזרת השם, תקבלו חזרה באותו המטבע אפילו כפליים.